אם אתם חולמים על התחדשות עירונית, אתם צריכים את מנהלת 38. תכירו את אבי ברוקס, מנכ"ל מנהלת 38. בעשור האחרון ליווינו יותר מ-5,000 דיירים בעשרות רבות של פרויקטים. התחדשות עירונית זה תהליך ארוך עם מלא משתנים. המומחיות שלנו במנהלת 38 היא ניהול התהליך מאלף ועד תף, בשבילכם ובשביל השקט הנפשי שלכם. החל מאיגוד הדיירים, חתימות, מכרזים, מציאת אנשי מקצוע, תכנון, טיפול בדיירים סרבנים, עדכון בכל שלב בפרויקט, קבלת ההיתר, וכמובן בפינוי בהריסה, בבנייה ובאכלוס. מנהלת 38 איתכם לטווח הרחוק. אנחנו מגיעים ראשונים לפרויקט, עוד לפני שהוא מתחיל בכלל, ומלווים אתכם באופן צמוד שלב לאורך כל הדרך. הצטרפו לאלפי ישראלים שבחרו בנו כדי ללוות אותם בתהליך ההתחדשות העירונית שלהם. מנהלת 38, חברה לניהול התחדשות עירונית. להתראות בפרויקט שלכם.